שלום לכולם, שמי דניאל, והיום אני אלמד אתכם איך פותרים פורטים בראוטר של בזק. טוב, אז ככה. טוב, אז ככה, בוא נמשיך. טוב, יש לי הרבה הפרעות פה, סליחה. טוב, דבר ראשון שאנחנו עושים, אנחנו נכנסים ל-CMD. CMD זה תשורת פקודה, טוב, אני אסביר את זה עכשיו, אני לא אפשר. טוב, אנחנו הולכים להתחיל. רושמים בחיפוש CMD, שורת פקודה, שזה לא... טוב, בשורת פקודה או ב-CMD, איך שאתם קוראים לזה, אני אקרא לזה CMD במדריך. אתם בודקים, אתם רושמים IP config. טוב, אחר כך, אנחנו רואים פה, אתם רואים פה את הכל, את כל זה. אנחנו נתמקד רק בשורה הזאת. רק שנייה, הנה, זאת השורה שאנחנו נתמקד בה. זה לא חשוב לנו. זה כרגע לא חשוב. טוב, דבר ראשון שאנחנו עושים, זה הדיפולט. זה ה-IP של המנהל של הראוטר. לא יודע איך להסביר לכם את זה. בקיצור, אנחנו צריכים להיכנס לפה. אם יש לי ראוטר של בזק, טוב, זה נפרד. טוב, אני אעשה מרק, או שאתם פשוט יכולים לזכור את זה. אני אעשה הדבק, כאן, לא משנה. מרק זה לסמן. זה ככה, אינטר. אחרי שנכנסנו לפה, רק שנייה. מה נסגר? טוב, לי זה נכנס, רק שנייה, צריך, אני אתנתק, יופי. אני עכשיו נתחבר. שנייה. טוב, יש לנו בעיה. טוב, בעיקרון, מה שאמור להופיע לכם זה, שם משתמש וסיסמה. השם משתמש בסיסמה, בכל ראוטר היא admin. אוקיי, עכשיו, איך שאתם רושמים את האדמין, זה לא אימייל קטנה, לא ככה. ולא ככה, נגיד בראוטר של בזק זה אדמין אימייל גדולה, אדמין ככה. ככה. בראוטר אחרים זה יכול להיות ככה. טוב, אז כנ"ל לסיסמה וכנ"ל לשם משתמש. אדמין, והסיסמה היא אדמין גם. אני מקווה שהבנתם. שם משתמש לסיסמה, אדמין. בראוטר של בזק, אני חייב להזכיר, זה אדמין עם אי גדולה. טוב, נעבור לפתיחה. אחרי שהגעתם לדף נחיתה הזה, כאן, הגעתם לדף הזה, אנחנו לוחצים כאן. סירוויס. סרוורים, בקיצור. פה. עוד דקה, אתם רואים שיש לי פה פורטים, אני אמחק את הפורט הזה. טוב, אנחנו עושים פה עד, לוחצים על עד, מופיע לנו כאן העמודה הזאת. name, זה השם של הפורט שלכם, הוא לא כל כך חשוב, זה לא משנה איזה שם תשימו, העיקר שיהיה שם. אני אבחר סוס. טוב, אז ככה. נגיד אני רוצה לפתוח פורט לשרת של קונטר. של קונטר, אני יכול להגדיר כל פורט שאני רוצה. בעיקרון זה, אני לא זוכר את הדיפולט שלו, אבל לא משנה. טוב, אז ככה, אנחנו רוצים לפתוח פורטים למשחק. דבר ראשון, אנחנו לוחצים כאן ו-TCP ו-UDP, שזה יהיה גם וגם, זה חשוב מאוד. אחר כך יש לכם פה, אתם יכולים לפתוח פורטים, יש לכם פה, שום לכם פה. איזה מדד או מאחד עד למספר שרשום לכם פה. טוב, בקיצור, אני רוצה לפתוח פורט 4.8.8. אותו דבר לשני, לוחצים על עד. כשלחצנו על עד, זה יוסיף לנו אותו. הנה, אתם רואים, רשם לכם פה. ברגע שהגעתם לשלב הזה, זה כבר שלב ראשון. זה יהיה טוב. זהו, טוב, הנה, 8, 8, 8,
למה זה שיר לי אותו? אני עושה דלית. עכשיו מי שמחק לי אותו. טוב, אני אחר כך סדר את זה. טוב, הנה, פתחתי פורט. יופי. עכשיו אנחנו לוחצים כאן. כאן זה... רק שנייה. כאן אני יודע, למה זה לא מחק לי? אם אתם, נעצור שנייה את המערכת של איך להתחיל. נגיד כאן אתם רוצים למחוק את הפורט, שנייה. אחרי שאנחנו עשינו כאן, אנחנו מסמנים פה, עושים delete. שנייה. אחרי שמחקנו, הנה זה נמחק פה, אחר כך אנחנו הולכים לפה. זה למי שקורא את הבעיה כשאנחנו מוחקים. אחר כך מוחקים גם פה, ואז פה זה עכשיו נותן לי למחוק אותו, בגלל ששם הוא היה כבר מסומן. שנייה. טוב, הנה זה עוד מחק. עכשיו אנחנו הולכים לחזרה לפה. יש לנו פה שתי עמודות, אנחנו צריכים את העמודה השנייה. מציעים הלד. בוחרים פה. או לחצים פה, בוחרים. נגיד אני רוצה את הפור שלי, של סוס שפתחתי. פה, עושים כאן. בוחרים פה, מזמנים. זה היה על פה, אנחנו שמים את זה פה. רק שנייה. טוב, חזרתי. עכשיו, אחרי שהגענו לפה, אנחנו ממשיכים לעשות די. אנחנו רואים פה את ה... את האדרס, ה-IP של המחשב עצמו, את האדרס של המחשב עצמו, זה פה אנחנו צריכים להתמקד כאן כרגע, כשאנחנו מגיעים לשאלה הזאת. טוב, אז שלי זה 10.0.0.14. אחר כך אנחנו עושים פה 10.0.0.14. טוב, אחרי שסיימנו, לוחצים כאן. וזהו, פה זה סומן אצלנו. וזהו, אתם מוזמנים אחר כך להפעיל את הקליינט, או אתם יכולים להפעיל את השרת שלכם, או מה שזה לא יהיה. טוב, עד כאן אני הייתי דניאל, מקהילת מעצבים ומפתחים. אתם מוזמנים להיכנס לפורום שלנו, ובהצלחה לכם.